שלום, קוראים לי ענת שטיינר. אני בוגרת בית הספר לשינניות בהדסה עין כרם בירושלים. אני שיננית משנת 1992. אני היוזמת של כל הפרויקט הזה אצלי באשקלון, ואני אימא לגל, טל ודור. שלום, שמי קרנית, מחנכת כיתה א'. בעקבות ההרצאה בנושא בריאות השן, הילדים דיווחו שהם מצחצחים שיניים בבוקר ובערב, דבר שלא היו מודעים לחשיבותו. ניכר שהמודעות לניקיון השיניים גברה, ואני שמחה על כך. שלום, שמי סיגל, מנהלת בית ספר דקל באשקלון. במהלך השנה שעברה, הילדים למדו מספר שיעורים בנושא בריאות השן. אני רואה חשיבות רבה בתוכנית הסברתית תוך שילוב שירות טיפולי בתוך מערכת החינוך. התוכנית שינתה את דפוסי ההתנהגות של התלמידים והן של משפחותיהם. המשפחות כיום מודעות לנושא בריאות השן ואף לוקחות אחריות. אין ספק שהדבר יגרום לצמצום הצורך בטיפולים בעתיד. בוקר טוב, לי קוראים ענת ואני שיננית. שיננית זאת אישה שעובדת במרפאת שיניים. התפקיד שלה הוא ללמד את כל הילדים וכל המבוגרים איך לצחצח ואיך לטפל בצורה טובה ונכונה בשיניים שלהם. אני פה כי אני רוצה ללמד אתכם איך לטפל בצורה טובה בשיניים שלכם. איך אפשר לעשות את זה? על ידי זה, אתם רואים את המודל הזה? זה לא באמת פה אמיתי, זה פה מפלסטיק. הפה הזה עוזר לי ללמד את הילדים איך לצחצח טוב את השיניים. מי יודע מה זה הלבן הזה? שיניים. נכון מאוד, ומה זה הוורוד הזה? חניכיים. חניכיים, יפה מאוד. ומה, את מה החניכיים מסתירות לנו פה מתחת לחניכיים? את השורש של מה? של השיניים. איפה עוד יש לנו שורשים בטבע? בחוץ. איפה יש לנו עוד שורשים? לעץ, נכון. ומה התפקיד? מה התפקיד של השורש לעץ? לתת מים. לתת מים. נכון מאוד, לדאוג שהעץ יהיה חזק. תגידו לי, מה יקרה לעץ אם אני אבוא ואני אוריד לו את כל השורשים? הוא ייפול וימות. אותו דבר קורה לנו עם השיניים. הששת זאת מחלה שתוקפת לנו את השיניים ועושה לנו חורים מאוד מאוד גדולים בשיניים. אתם רוצים לשמוע סיפור? בואו תשמעו סיפור על הששת. לסיפור קוראים יוני סוכריוני. כתבה אותו איריס צדיק. בואו תראו למה קראו לו יוני. הוא אהב סוכריות בכל צורה וצבע. הוא מצץ ביחד שבע חטיפי שוקולד ובלע כל מיד. מה ליאל סיפרה לנו? שהיא גם אכלה הרבה הרבה ממתקים ונוצר לה חור בשן. איך קוראים למחלה הזאת של השיניים? הששת. אני רוצה ללמד אתכם איך אפשר לגרש את כל שאריות הממתקים מהפה. בואו תסתכלו לכאן. וזה טריק, נכון מאוד, לצחצח. איך קוראים לדבר הזה? מברשת. מברשת למה? נעליים? לא. שיער? לא. אני לא שומעת. לא. איזה מברשת זאת? שיניים. נכון מאוד. תסתכלו לכאן. אנחנו מכוונים את המברשת קצת על השיניים וקצת על החניכיים ועושים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ב-8 אנחנו מעיפים את כל שאריות האוכל. צח וציח, צח וציח. צח וציח, צח וציח. ככה להבריש צריך. ככה להבריש צריך. ושוב ציח ועוד פעם צח. שוב ציח ועוד פעם צח. השיניים נקיות כל כך. השיניים נקיות כל כך. תודה רבה לכם, הייתם מקסימים.